פה, חבל על הזמן. אתם רוצים לראות סמיה ג'מאל איך היא רוקדת? סמיה ג'מאל? או? איה, אני פה, אני יודע לרקוד כמוה? בדיוק. רוצה שאני אראה לך איך היא רוקדת? נכון. חקויאקי. איבדל. איך הדערוף? יאללה. אני אנסה בדלו. תפדל. מה יהיה? יאללה. יאללה, סמיה ג'מאל, יאללה. יאללה, תפדלו. יאללה, תחי הקריוקה. אתה רואה אותה? אשתו לך תחזה וואלה עליי. מה אתם חושבים? נג'ווה פואד! נג'ווה פואד? נג'ווה פואד? נג'ווה פואד. יאללה, נג'ווה פואד. יאללה. בחרף נני יעני שופה תפעלה